אתה יודע מה אתה רוצה להזמין? יש פה מה שנראית לי מעניינת. סליחה, מה זה סטייק סוף העולם? שמח ששאלת, זאת המנה הכי מושקעת במסעדה. לא תאמין מה אנחנו עושים כדי לייצר אותה. לוקחים שטח של בערך 3 מגרשי כדורגל. משקים אותו ב3 מיליון ליטר מים. כדי לגדל עליו יותר מ8,000 קילו דגנים. הכל כדי להכיל פרה אחת, כאילו אין רעב בעולם, רק בשביל סטייק סוף העולם שלך. נו, ראית איזה השקעה? ועוד לא דיברתי על הגזי חממה. וואו, פחד לשאול מה המחיר. בצדק. המחיר כבד מאוד. תעשיית המזון מן החי מבזבזת משאבי טבע, והיא אחד הגורמים העיקריים למשבר האקלים. חפשו ברשת סטייק סוף העולם. סליחה? מה זה סטייק סוף העולם? שמח ששאלת.